את הגדרת המונח היסח דעת בנהיגה כולנו מכירים היטב. את ההשלכות מכירים כנראה פחות. כ-25% מסך כל התאונות נגרמות כתוצאה מחוסר תשומת לב בנהיגה. גם הנתון הזה הוא בוודאי צמחוני לעומת המציאות עצמה. מציאות בה עושים כמעט את הכל. זמן נהיגה. שימוש בטלפון נייד עם דיבורית ובלי, נייד הראש של הספסל האחורי, כיוון הרדיו, עיסוק במכשירי ניווט, עישון, אכילה, איפור, מבט חטוף לשלט בסדרה, חיוך לזו עם הסמלה הקצרה, וזו אפילו לא הרשימה המלאה. אלו הם רק חלק מהדברים המלווים את הנהיגה שלנו בשגרה. אסונות בסטייה אל שולי הדרך, תאונות עם הרכב שהופיע ממול, כל אלו הם פועל יוצא של עיסוק בדברים אחרים. לקרוא עוד פסקה בנייר שלפני הפגישה, כן, זו הגישה. בדיוק כשהיית עסוק במשהו אחר, ודאי לא רצית שכך זה ייגמר.